נתניה, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קודם כל, באמת, אני שמח להיות כאן. אמנם בסיטואציה הלא פשוטה הזו, שאנחנו כולנו פה מכוונים את שיעור התורה הזה, את הדברי מוסר שניתן פה, לרפואת האימא, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא ירפא אותה רפואה וחיים, ייתן לה אריכות ימים ושנים, אמן ואמן. הבת, המזמיני הערב, מזמינת הערב, ביקשו ממני להכין שיעור על נושא מסוים. האמת ששקדתי עליו, התאמצתי עליו, הכנתי אותו, רק אני לא כל כך חושב שהשיעור הזה הוא כל כך מתאים לכל הקהל הזה. זאת אומרת, אם אני אדרוש עכשיו על הדבר הזה, אני ארגיש שאולי אני מפספס קהל מסוים. אז ייתכן ואני אשלב, ואשלב את השיעור שרציתי בתוך שיעור אחר שהכנתי, שיש לי אותו ברכב, והוא מכוון למחר ברמלה. עכשיו, השיעור הזה ברכב, אני לא הולך להביא אותו, למה? לפעמים שאתה, מה שלמדת ואתה מביא בעל פה, הוא לא פחות חזק משאתה קורא מהדף. אז אני רוצה כן לגעת בשיעור שהכנתי למחר, דווקא איתכם כאן בנתניה. בגלל הקהל שהוא באמת באמת מעורב מבחינת נשים, גברים וגילאים. יש פה צעירים מאוד, יש פה צעירים ויש פה מבוגרים יותר. ועל מה אני רוצה לדבר איתכם? על נושא שאני מאמין שהקהל הצעיר יסכים איתי כמו המבוגרים. אולי לא לכולם זה יהיה נוח לשמוע באוזן, אולי גם לא יהיה קל. אבל אני אומר לכם, שאם לא נשנה את זה, אנחנו פשוט, חס ושלום, כן? כתוב, מי הוא החכם הרואה את הנולד? אדם לפני שהוא עושה משהו, כתוב סוף מעשה במחשבה תחילה. לצערי, ואני אומר את זה המון לצערי, מי שרואה את הלך הדברים של איך שהם נראים היום, הוא רואה שהעתיד של עם ישראל, העתיד שלנו במדינה הזו, הוא לא נראה ורוד. משום היבט, משום מקום, בשום נושא. אני אומר לכם את זה בצער מאוד גדול, בתור אדם, ואני אומר את זה בהרבה שיעורים שלי, לא כהתנצלות מראש, אלא גאווה. גאווה לזה שברוך השם נולדתי להורים מאוד מאוד מכובדים, אנשים מאוד טובים שאני גאה בהם, ואני גאה בזה שאני הבן שלהם. לצערי, לא הרבה ילדים היום יכולים ללכת בגאווה שהוא הבן של אבא ואמא שלו. עם מה שקורה היום, לא הרבה מתהלכים בגאווה ומסמן זה אבא ואמא שלי. בדור שלכן, פה הטיפה יותר מבוגרות שיושבות פה לפניי, אני רוצה להגיד לכם שרובכן היה גאווה להגיד זאת אמא שלי. בדור של היום, וככה לא אני כותב רבי יחיאל אייזיק מקומרנה, כמעט לפני מאות שנים. הוא אומר, יהיה דור שלא תהיה גאווה לסמן עם האצבע אלה הוריי. יהיה דור שלא יהיה גאווה להגיד זה אבא שלי, זה אמא שלי. למה? כתוב מעשה אבות, סימן לבנים. מה שעושים הורים, משלמים על זה הילדים. מה שאבא עושה, זה בעצם הגאווה של הילדים, או הבושה שלו. לצורך העניין, הרבה פעמים שאלו אותי, יש לי הרבה חבר'ה שאני דורש מולם, אנשים מאוד מאוד מוכרים, אנשים מאוד מאוד משפיעים בארץ. לא מזמן, באיזה שיחה ככה עם שלמה שרף, המאמן הלאומי, שאנחנו חברים טובים מעל 20 שנה, היה לנו שיחה לגבי לאן המדינה הולכת, מה הוא זוכר כשהוא גדל כאן, מה הוא זוכר מאבא שלו, מה הוא שמע על סבא שלו שעבר שואה, מה הוא רואה על הילדים ועל הנכדים והנינים וכו'. ואנחנו הסכמנו בהרבה דברים כמו תמיד, לפחות בדבר אחד. כשאתה רואה מאיפה באנו ולאן הולכים, אתה רואה שאנחנו הולכים למקום שלא חלמנו שאליו נגיע, כמו שלא חלמנו שנגיע אליו לאן שהגענו היום. כשאתה מסתכל על העובדה, מעשה אבות סימן לבנים, אז אני יכול להמחיש את זה כמו שהמחשתי לשלמה. ואמרתי לשלמה דוגמה. אדם שנכנס להמר, אדם, אבא לילדים, הוא נכנס להמר, הוא מהמר. רוב המאמרים, כמעט כולם, מלבד מי שמחזיק את מקום ההימורים, מפסידים. אין מהמר מרוויח. יש מהמר אולי מרוויח הפעם, אבל מפסיד לנצח. אין מהמר שמנצח. אין מהמר בפלוס. כל המאמרים בסוף חייבים. בין מפסידים בתים, בין חייבים בבנקים, במקרה הטוב, כן? במקרה הגרוע חייבים בריבית עד שהם מתאבדים.
אבל מי סובל מזה שאבא ימר? הילדים. אבא שמחר נתפס עושה מעשה מגונה. מי מתבייש בזה? הילדים. אבא שמחר, כל דבר שתיקחו אותו בצד העבירה על החוק, או מבחינת בושה, חס שלום, אמא נתפסה, בגדה, שרחה. מי מתבייש בזה? הילדים. כל דבר שעושים ההורים, בסופו של דבר, אוכלים אותה, מתביישים, מצטערים, משלמים על זה, הילדים. אומר רבי יחיאל אייזיק מקומרנה, אומר יבוא דור, שכל מה שהיה מכובד, יהפוך להיות מבויש. וכל מה שהיה מבויש, יהפוך להיות מכובד. זאת אומרת, אומר, עולם הפוך ראיתי. אנחנו נראה עולם הפוך מאוד. אנחנו נראה את כל מה שפעם סננו, התרחקנו, סלדנו, לא אהבנו, הרחקנו מאיתנו, ברחנו. היום אנחנו קרובים, מקרבים, אוהבים, שם נמצאים. ואת הדברים שכל כך אהבנו, היום אנחנו נהיה שונים. אני רואה את זה בתור אדם שחי בין שני הדורות. וכמו שאמרתי בפתיח, אני מאוד גאה בהורים שלי. אמא שלי, כל החיים שלה הייתה מתנדבת בויצו, מטפלת בקשישים, בבית החייל בגבעת אולגה כפר הנופש עם חיילים, מאכילה אותם, מזינה אותם, נותנת להם מחיה ומזון. אבא שלי חינך אותנו במוסר וערכים, מורה ומחנך במדינת ישראל, בעל תואר שלישי, אדם בן פורת יוסף, איש חיל אמיתי, מנהל בית ספר מגמה במבואות ים מכמורת, איש שאני מאוד מאוד מעריץ אותו ואוהב אותו. ואני לפעמים, לא לפעמים, כמעט תמיד מתייעץ ושואל אותו, אבא תגיד לי, מה שקראתי עכשיו שנראה לי הזוי, זה נכון? אומר לי, ברור. לצורך העניין, לדוגמה, אבא שלי בבית ספר, שאני נכנס לכיתה, כולם היו עומדים. אני לא מדבר איתכם על בית ספר חרדי או דתי, שהיום זה קורה בבית ספר, שם זה הלכה למעשה, שהמורה נכנס, אז כולם עומדים מפאת הכבוד. אבא שלי היה מנהל בית ספר, מורה, מחנך, בבית ספר חילוני, עד היום הוא חילוני, ימי, מבואות ים מכמורת. הוא אומר, אני הייתי נכנס, כולם היו נעמדים, עד שאני לא יושב, הם לא יושבים. אין דבר כזה לצחוק על מורה, לבוז למורה, לדבר לא יפה למורה. הוא אומר, יכולנו להגיע למצב שגם אם אתה מכה ילד, הוא אומר לך, תודה שחינכת אותי. הוא אומר, היום שמורה נכנס לבית ספר, מבזים אותו. לא עומדים, לא מכבדים, לא מדברים בכבוד למורים. ההפך, המורה עושה טעות, הגלגלים פנצ'רים לו, מקללים אותו, מבזים אותו. זאת אומרת, שאתה רואה את מה שפעם לא העזנו, היום מעזים. את מה שפעם כביכול היינו מתביישים שזה הילדים שלנו, היום גאים, הבן שלי גבר, הבן... וזו רק דוגמה אחת. לצערי, אם אני לוקח את עצמי ולוקח את הדור אחד לפניי שזו אמא שלי, ודור שלפניה שזו הסבתא שלי, אני לוקח את הבת שלי, ילדה בת 17, ואני לוקח את הבת שתבוא אחריה, אם אמא שלי כל כך דאגה לי, ואני ממש דואג לבת שלי, הבת שלי תהיה חרדה לבת שלה. אם זה מה שבאנו, משם באנו, ולכאן הגענו, אני תמיד אומר לעצמי, לאן אנחנו עוד הולכים? אם פעם זו הייתה בושה, כן, שנערה הייתה הולכת עם בחור לפני חתונה, פעם זה היה בושה. היו אומרים, וואי, יש לה חבר. מה זה יש לה חבר? מה, עוד לא התחתנה? זה היה בושה. היום, אם אין לה 30 חברים לפני החתונה, זו בושה. כן, כאילו, אם אין לה כמה אקסים, זאת חברת BMW, אם אין לה כמה אקסים, זה מה פתאום? זה... סיפר לי מישהו מהצפון, שחבר שלו יצא לדייט עם מישהי שאמרה לו, אני בתולה. איכשהו שמע בתולה, אמר לה, שמע, זה לא בשבילי. כך 20 שנה אחורה, 30 שנה אחורה. אם בחור היה שומע שהיא לא בתולה, היה אומר, זה לא בשבילי. זאת אומרת, הדברים שפעם היינו גאים בהם, היום אנחנו מתביישים בהם. ומה שפעם היינו מתביישים בהם, היום אנחנו גאים בהם. וזה מה שאומר רבי יחיאל אייזיק מקומרנה אומר. הוא אומר, יבוא דור וזה יהיה דור של גאולה. שעולם הפוך תראה. אתה תראה לצורך העניין חבר כנסת שמוציא בנות מכפרים. הוא נלחם נגד ההתבוללות. הוא הולך מוציא בנות מהכפרים. הוא הולך שואב אותם, לא כמו שואב של דייסון, בכל הכוח מוציא אותם מהכפר. הוא לא יכול להיבחר לכנסת. אבל אדם ערבי שאומר לך רש גלה, שאנחנו חיילים כובשים, אני שירתי בצבא, הוא קורא לי כובש, הוא קורא לי רוצח, והוא מבזה את העם שלי, והוא משתמש ב... הוא מעלל מחבלים, הוא יושב בכנסת ביתר.
זאת אומרת, מה שפעם היה הגיוני, הפך להיות היום בלי היגיון. וזה מה שאומר רבי יחיאל אייזיק מקומרנה. יבוא דור שהכל יתהפך בו. פעם, באמת, זה לא פעם, זה... אני גדלתי על הערכים האלה. בתור אדם חילוני, יש לי קרקועים על הגוף, שתבח שם מולד, אני חייתי בארצות הברית ולוס אנג'לס, הייתי במאווי, הוואי, בהוואי יש ערים, מאווי, אונלולו, הייתי בכל העולם, תאמינו לי. ואני רוצה להגיד לכם שבתור אדם חילוני רחוק, שלצערי הייתי אוכל הכל, רואה הכל, שומע הכל ועושה הכל, אני רוצה להגיד לכם שגם לי היה קו אדום. אני גדלתי בבית שלי, של ההורים שלי, שאימא שלי אמרה לי, בת ישראל, כל בת, אפילו גויה, טוב, אני אקצין אתכם, מה שהיא אמרה לי, תמיד תראה אותה כמו אחותך. תמיד תראה אותך כאילו זה אחותך. ככה גדלתי. אמא שלי אמרה לי, אתה הולך עם מישהי, אתה הולך טייל, אתה מכיר מישהי, בית ספר, תמיד תחשוב זה אחותך. תמיד תראה, זה אחותי. ככה גדלנו. היום איזה אבא מלמד את הבן שלו, תראה, זה אחותך. היום מלמדים שכמה שיותר תשיג ותביא ותעשה עוד וי, אתה גבר. מי מלמד היום זה אחותי? מי מלמד פעם? סליחה שאני אומר לכם את זה, הנוער של היום רואה בבנות ישראל, עזבו בנות ישראל, הוא רואה בבחורה בתור אחותו? הוא רואה בחורה בתור שק חבטות, בתור קופסת שימורים, חד פעמי, משתמש וזורק. מי שעושה כבוד לבנות ישראל? יש פה אחת מהנשים שהן בנות גילי או טיפה יותר מני, או בגיל של אמא שלי, שגדולה מני ב-19 שנה. אבל לדעת מה, גם זה אני רוצה להגיד לך. פעם אמהות היו גדולות ב-19 שנה מהילדים. היום אמא גדולה מהבן שלה ב-30, 35, 40 שנה. אני ואמא שלי גדלנו חברים. אני, אמא שלי הייתה אומרת לי, רונן, תכין לי את הבגדים, שים לי אותם על המיטה. ברמה כזאת, אני יוצאת עכשיו, אני הולכת, תגיד לי מה יפה ללבוש, אני לא... ברמה של חברים. אמא שלי, אני ואמא שלי זה לנשום אחד את השני. אני ואמא שלי זה ברמה של... כן, אני חברות ברמה מטורפת. זה אמא שלי בכתר על ראשי. אפשר להגיד גדלנו ביחד. נכון, 19 שנה, אבל חברים, היום אמא לבן שלה זה כמו סבתא. למה? כי היא רוצה לראות, היא רוצה לבדוק, היא רוצה לטעום, היא רוצה לחיות, עד שבסוף היא חיה מתה. לא כולם. את והבן של החברים? אני לא רוצה שהוא יהיה חבר שם. לא, לא בזה שהוא קורא לך בשם שלך, או מתייחס אליך כמו לאיזה חברה. הכוונה היא, אם יש ביניכם חברות? יש בינינו דאגה מאוד חשובה אחד לשני. אני רוצה להקריא לך משהו. רבי יחיאל אייזיק מקומרנה כותב, ואתם תשפטו אם הוא צדק או לא, ואם זה הדור של משיח, או עוד לא הגענו לזה. איזה צדיקאי, אשראי. אנחנו כבר שם מזמן. מה קרה לך? עוד שנייה זה פה. בואי תשמעי משהו יפה. אומר, ילד היה מתבייש מאביו, והיום ילד מתבייש באביו ולא מאביו. לצורך העניין, אתן לכם דוגמה מה זה ילד מתבייש מאביו. פעם, ילדים שהיו מעשנים, לא היו מעשנים מול הורים אף פעם. אם האבא פתאום היה נכנס בהפתעה, הילד היה או שבולע את הסיגריה בפה. נכון, בוערת? נכון, אתם מסכימות? איזה כיף שיש אתכם מקדימה פה. אתה יכול להתחבר אליהם בקטע של ככה, אתה נראה לי פה אבא לילדים, ברוך השם פה אולי בעזרת השם סבא לילדים. סבא לילדים. אתה מסכים איתי? פעם ילד היה רואה את אבא שלו מעשן, אז הוא היה מיד או לוקח את הסיגריה ושורף אותה בתוך הכיס, או בולע את הבדל בוער, נכון? היום לצערי אני אומר את זה בהלצה, אבל זה לא מצחיק. היום אבא ובן יושבים לעשן סיגריה ביחד. האבא עושה עיגולים, הבן דוחף לוחץ. וזה לא סיגריה, זה ג'וינט. והכל בהיתר המדינה, זה הכל רפואי, השתבח שמו לעד. נכון שזה מצחיק, אבל זה לא מצחיק בכלל. פעם, אבל תראו לאן הגענו. יש גם אמהות שהתביישו לעשן על ידי הילדים. ברור, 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 ברור. אמא שלי הייתה,
אבא שלי היה פחד אימי, אבא שלי זה אחד שעושה מה שבא לו. אבל סבא שלי היה עובר, ואבא שלי היה לוקח את הבדל, בולע אותו, אומר אין דבר, זה יצא בבטן. אבל הבושה לא תצא מן אם אבא שלי יראה את זה. אבא שלו, סבא שלי, זכרונו לברכה, עד יום מותו לא ידע שאבא שלי מעשן. תראה איזה כבוד היה. הרי פעם, אם בחור היה מעשן, זה היה נקרא עברייני. אמא שלי הייתה אומרת לי, מי שמעשן בבית ספר, לא ללכת איתו. לא להיות חבר שלו. ככה זה היה. היום, אם הוא לא מעשן, הוא לא גבר. פעם היה דבר כזה של ילדה, הייתה חס ושלום, הולכת לא צנוע ליד ההורים, לא היה דבר כזה. היו מתביישים, היו מתחסים, היו מתביישים, הייתה בושה מההורים. היום אין בושה אם תורא את הילדה עם אבא שלה בים, מי בכלל, אין בושה. וזה מה שאומר רבי יחיא אייזיק מקומרנה. הוא אומר, אתה רוצה לדעת מתי יבוא משיח? בדור הבושה. שתהיה בושת פנים, שיהיה בושה גדולה, עד שלא יתביישו אנשים. כזו בושה תהיה עד שנאבד את הבושה. וזו תהיה הבושה הכי גדולה. מה תהיה הבושה הגדולה? שאיבדנו בושה. ואיבדנו בושה. ילדה בת 14 רוצה לראות בת 30. בת 19 רוצה לראות בת 40. ובת 60 רוצה לראות בת 25. אני השם ירחם, נכנסתי לאיזה בית בקיסריה, אני לא אשכח את זה. באתי לאיזה זוג שחבר טוב שלי מורקיבה ביקש שאני אעשה שלום בית לדוד שלו. ונכנסתי לבית השם, אני לא... זה לא בקטע של... כאילו באמת בהלצה, לא להיפגע. אני מראש אומר לא להיפגע. אני באמת באתי בכוונה טובה. הייתה שם מישהי בת 64, לא משנה מה השם שלה, ושתהיה בריאה הזאת, היא עברה ניתוחים, ואני צועק את השם של בעלה, כן, לצורך העניין, סתם דוגמה, שלום, שלום, שלום. הבית ענק, מלא עקרבים ונחשים, כמו בור, אין שם כלום. ופתאום אומרת לי מישהי אישה בת 64, ו... אומרת לי, אם אתה מחפש את בעלי, אז תדע שזה אבוד. אמרתי לה, באמא שלך. כאילו... אני באתי למטרה טובה, היא אומרת לי, המטרה, פספסת אותה. עכשיו, היא הייתה כזו מתוחה שתהיה בריאה, היה לה שפתיים של דונלד דאק, וסנטר של, לא יודע, עשתה מתיחות, בקיצור, אף של מייקל ג'קסון, לא יודע, זה היה כזה, כאילו, ואני כזה, באמת, רציתי, אתה יודע, אתה בא לשלום בית, אתה רואה אווירה מתוחה, רציתי קצת למוגג את ה... קצת שמח את האווירה, אמרתי, אני אספר לה איזה בדיחה. רק נזכרתי שאני לא איזה פרוזנטור של איזה ביטוח, אני אבא שלי הוא לא סוכן ביטוח. אם אני אצחיק אותה ואני אצחיק אותה והפרצוף שלה יקרה, פחד אלוהים, מה יעוף לה לכל היום, מה אני צריך, אין לי ביטוח פנים, אמרתי רונן, בטר לך. אבל למה זה קורה? למה הגענו לאן שהגענו? אומרת התורה הקדושה, כי עם ישראל איבד ערכים ודרך ארץ. איבדנו את המוסר וערכים ודרך ארץ שלנו. אם פעם הורה היה מלמד את הבן שלו, מה החשיבות של החיים? היום לצערי הכל יותר חשוב מאיך לחיות את החיים. אם פעם אבא שלי אומר לי באוטובוס שעולים סקלים, אתה עומד והם יושבים. היום לצערי שאדם מבוגר עולה לאוטובוס, אז הוא עומד רועד על העמודים בזמן שצעיר ילד קטן משחק ומעלה סטטוסים. אבל כל זה אומר רבי יחיא אייזיק מקומרנה מתחיל מהבית של האדם. שהבית של האדם אין בו מוסר וערכים, אנחנו בעצם מאבדים את החיים. ושאתה מסתכל איך נראים הילדים שלנו היום, איך הם חושבים היום, מה הם רואים היום, מה הם שומעים היום, אתה מבין שאיבדנו את זה. ואם לא עכשיו נתפוס את זה בזמן, איבדנו את זה לגמרי. אני אומר את זה בהרבה שיעורים שלי. בזמני, בגיל 16, הסרט הכי מכוער היה שלושת האסקימו. כן, כן, את בקיאה בסרטים האלה, אני רואה. ואני זוכר שילד בתור ילד בן 16, אבא שלי ואימא שלי שהיינו רואים את זה, אז הם היו או מכסים לי את העיניים, או מבקשים שאני אסגור אותם בעצמי, או שאני אעוף לחדר כי זה לא בשבילי. ככה חונכנו. זה היה בדיוק לפני 20 שנה. עכשיו, בינינו, למי שקצת הספיק לראות וראה אחרי שההורים לא שם, אז הוא יודע שברגע של משהו אינטימי לא צנוע, המצלמה עלתה והחליפה לסצנה ביום אחר. מה 20 שנה? אתה היית בן 40, כשהיית בן 20, עצמו לך עיניים? לא, הייתי בן 16, 17. עצמו לך עיניים? ממש ככה. ואתה עם קעקועים וטסת לכל... לא, אחרי זה קעקועים באתי, אחרי זה קעקועים. רבותיי, עברו 20 שנה. אתם יודעים שהיום כל ילד שמחזיק מכשיר ביד, או יש לו מסך מול הפנים, ילד בן 7-8,
בחמש לחיצות, לא מגיע לאסקימו. הוא לא מגיע לסצנות של נשיקה או חיבוק. הוא מגיע לסצנות הכי, לסצנה הכי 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 מזוויה, זוועתית, מכוערת, מטורפת, מנובלת, שלא חלמנו ולא ברא השטן שיראו. ואחרי זה אתה שואל את עצמך, איך יכול להיות שארבע נערים בני 15 אנסו ילדה בת 12? ואיך יכול להיות שילדה בת 13 מרצון הולכת עם חבר של חבר של חבר ועוד חבר, והיא לא מתביישת? כי אומרת הגמרא, מה שאדם רואה זה מה שהוא יעשה. מה שאדם מסתכל בו זה מה שהוא ירצה לראות בו. מה שאדם עכשיו, תראו את הדור שלנו, כל הילדות היום, אף אחד, אנחנו, אתן הייתם עושות לטיול, ממש, מחכות לו 3 שנים. בכל הטיול הזה אתם הייתם עושות אלבום של 60 תמונות. הגזמתי 60. בגג, 10 תמונות. מכל איזה אתר תמונה, ושם תמונה, ושם עוד תמונה, וזה היה פילים, וזה היה לפתח, וזה היה אלבום תמונות, אבל לכל תמונה היה 1,000 מילים. היום הילדות של היום, יש להם על כל מקום 1,000 תמונות, ואין שום מילה, אין שום זיכרון, אין שום דבר טוב שהן זוכרות. אנחנו מצטלמים טבעי, היום הילדות לא מצטלמות בלי פילטרים. אני ישבתי באיזה מסעדה לפני כמה ימים, השם ירחם, הן לא באות לאכול, הן באות להצטלם. הן באות לצלם את מה שהן לא אוכלות, רק כדי שאחרים יאכלו את הלב. מישהו פעם צילם תמונה פה של... מישהו פעם צילם אוכל? מישהו פעם הלך וצילם פה אוכל? היום אנשים מצלמים את האוכל כדי שיוכלו אנשים את הלב, שהם היו שם. וזה מה שהפכנו להיות. דור הפוך. עולם הפוך ראיתי. נכון, זה מצחיק, וואלה, אני רואה פה הבעות פנים, וואלה, הוא צודק, וואלה, זה נכון. וואלה, זה, וואלה, הוא סול, זה גבר. אני רואה פה את הבחורים האלה, הטובים האלה, ואני רואה פה את הנשים, בין המבוגרות יותר, הצעירות, אני רואה את הבעות פנים, וזה משמח אותי שלפחות יש מודעות. אבל לאן עוד נגיע? לאן עוד נגיע? לאן עוד נגיע שהיום, אתם רואים בחורים, מאבדים את הכיוון, מאבדים את עצמם. אין להם טיפה מוסר, אין להם ערכים. הם לא מודעים אפילו לדבר הזה. שאומרת התורה הקדושה, וככה כותבת, לא טוב היות האדם לבדו, עשה לו עזר כנגדו. מי העם רוצה להיות לבד? מי העם רוצה לא להיות עם בן זוג? עם בת זוג? מי העם רוצה להיות לבד? אני רוצה להגיד לך משהו. אחד הדברים הכי קשים בעולם זה להיות לבד. אבל זה קשה מאוד. במיוחד בדור הזה, את אומרת את זה, את אומרת את זה מהמקום שלך, מהגיל שלך, מהניסיון שלך. היום בחורה צעירה, שהיא לא חושבת כמוך, תאמיני לי, אין לה את הערך של להיות לבד. אין לה את הדבר הזה, וואלה, גם להיות לבד זה טוב. בלהיות לבד יש דבר טוב. בלשמור על הכבוד שלי, על השם שלי, על המעמד שלי. אין את המושג הזה. היום אדם בשביל לא להיות לבד, הוא ימכור את עצמו. הוא ייתן את עצמו בנזיד העדשים. אין לו ערך לעצמו. היום בן אדם בשביל טיפה להרגיש אהבה, בשביל טיפה להרגיש שאני מקובל, בשביל טיפה להרגיש שאני רצוי, בשביל טיפה להרגיש שאני לא לבד יותר, הוא נותן את עצמו, הוא מוכן לשלם שיקחו אותו. פעם זה היה, משלמים לך שתבואי. היום הם משלמות כדי ללכת. וזה מפחיד. ועל זה אומרת התורה, אמר רבי תנחום בר חנינאי, כל אדם שאין לו אישה, למרות שזה לא קל להיות במערכת נישואים או להיות בזוגיות, כל השרוי בלא אישה, שרוי בלא שמחה, שרוי בלא טובה, שרוי בלא ברכה. גבר ואישה ביחד זה שלמות. בעל ואישה יחד זה שלמות. אבל צריך לדעת שעם כל הטובה ועם כל השמחה ועם כל הברכה, יש רק דבר אחד שמחזיק אותה. זה מי שמקיים את התורה. כי היא משמרת, זה כמו חומר משמר באוכל. היא משמרת אהבה. אתה יודע, אני אוהב לשמוע דעות של כולם, אפילו הכי רחוקים. אפילו לא משנה מאיפה הם באים, אני חבר של כולם, במיוחד של אנשים רחוקים. אני אוהב ללמוד מהם. מכל מלמדי השכלתי, אפילו תינוק, בן יומו, אפשר ללמוד ממנו. אני תמיד לומד רק מתינוקות. בינינו אני לומד רק מהקטנים. למה? אומרת הגמרא, אומרת המשנה, התינוק יודע יותר טוב ממך. למה?
הוא עדיין בריאה אלוקית, הוא עדיין טוב, הוא לא הספיק לפגום ולחתום, הוא עדיין של הקדוש ברוך הוא. מאיפה אני יודע? לצורך העניין שאנחנו נופלים, קשה לנו לקום. אנחנו מאוד מתייאשים מהר. השיעור הבא שלי, בשידור חי בשעה 9:30 מרמת השרון, הוא אין יאוש בעולם כלל. אנחנו בני אדם מבוגרים יותר, כשקצת התרחקנו מהקדוש ברוך הוא, קצת נטמנו וקצת עשינו שטויות, אז אנחנו שנופלים לא ישר קמים. אבל שימו לב לתינוקות, לא משנה כמה הוא נופל, לא משנה כמה בומבות הוא אוכל, לא משנה כמה הוא בוכה וצורח הוא קם. הלוואי היינו לומדים מהתינוק, שהוא נופל הוא ישר קם, והוא אף פעם לא מפסיק ללכת. והוא עוד לא הולך, הוא רוצה לרוץ. למשל, קחו ילד קטן ואבא באוטו. הוא נוסע באוטו של 5,000 שקל, רק הצמיגים עולים יותר מהאוטו. האוטו כבר אין לו מחירון בלב יצחק. ומצד ימין נוסע רכב, מרסדס, גג פתוח, 700,000 שקל, ואומר הילד לאבא שלו, אבא, אבא, אתה רואה את הרכב? אומר לו, כן, מסכן, אולי הוא צריך עזרה? אז אבא אומר לו, איזה צריך עזרה? מה צריך עזרה? אומר לו, אבא, מסכן, אין לו גג. עכשיו, אבא מת להגיד לו, הלוואי לא היה לי גג כמו שלו. עכשיו, הוא אומר לו, אבא, אין לו גג. עכשיו, הוא לא מבין, זה אוטו של 700,000 שקל. רק מה הילד מבין? הילד צודק, אנחנו טועים, למה? זה בקיץ, בחום, מדליק מזגן, לא יעזור, חם. זה בחורף, יורד גשם, לא יעזור. בקיצור, יש לו אוטו לשבועיים. מי מבין יותר טוב הילד? כתוב, הכפירים שואגים לטרף, לבקש מיאל אוכלם. אומרת הגמרא, אל תקרי הכפירים, אלא תקרי הילדים. למה הכפירים? כפירים, הכוונה, חיות. תראו זאב, תראו אריות, שהם רוצים לאכול, מה הם עושים? שואגים. אומרת הגמרא, על הפסוק, הכפירים שואגים לטרף, לבקש מאל אוכלם, אומר, תגיד הילדים. למה הילדים? כשילד רוצה לאכול, מה הוא עושה? הוא צורח. למי הוא צורח? לבורא עולם. הוא לא אומר, אבא, אני רעב. למה? הוא לא אומר, אמא, אני רעב. מה הוא עושה? הוא צועק. עכשיו, אתה אומר לאשתך, טוב, תקשיבי, הכל סגור. אני לא יוצא בשעה 2:30 מהבית, לא יעזור. היא אומרת, טוב, בסדר, טוב, תרגיע אותו, לא, אני גמורה, לא ישנתי. והוא ממשיך לצרוח. אני מבטיח לכם יום שבת, יום חול, לא משנה איזה יום. האבא ילך להביא לו מטרנה. אתם יודעים למה? כי הילד הזה חכם יותר מאיתנו, שהוא רוצה משהו, הוא צורך לקדוש ברוך הוא. הוא יודע, אני אצרח ואני אצרח, אני תוך שעה, שעתיים אני אקבל. למה אני לא מפסיק לצרוח? הדבר הכי יפה של הקטנים, שהם חיים בקטן ועכשיו. מה, אין לו משכנתה, אין לו כלום. מה זה, הוא חי בתיר, הוא עגלה של איש, תבר שם. תראי, ילד קטן, ילד קטן, תראה איזה חכם הוא. איזה חוכמה הקדוש ברוך הוא נתן, איזה תיאורים הם. תראו, אני לפעמים אומר, אנחנו צריכים ללמוד מהם חוכמה. אבא קונה לילד רכב, צעצוע. הילד רואה את הצעצוע, שוכח מאבא, נכון? שוכח מאבא? מה עכשיו מעניין אותו? צעצוע. אבא חכם, מה צריך לעשות? לקחת לו את הרכב, נכון? אם הוא לוקח את הרכב, מה קורה לילד? מה הוא מתחיל? להתייחס אליו. עכשיו אבא, מה? אבא בשביל לקבל תודה, מה צריך לעשות? לקחת את הרכב ולגידו, מי הביא לך את זה? אז הוא ישר כזה, אבא. למי אומרים תודה? אבא. נשיקה, מה נשיקה? הוא יבנה לך, יעשה לך הכל, מסאז' 4 שעות. למה? ילד הוא חכם, הוא פיקח. ילד הוא יודע, אם אני אגיד תודה, אני אקבל הכל. רק אנחנו שכח להגיד תודה. רק אנחנו מקבלים ולא אומרים תודה, לכן לא מבינים למה מאבדים את מה שקיבלנו. וככה זה בחיים. וככה אומרת התורה. מה שיבינו ראשונים אינם יבינו אחרונים. ומה שיבינו אחרונים אינם יבינו ראשונים. מה שהאימהות פה מבינות, הילדים חושבים שהם מבינים יותר טוב, אבל הם לא מבינים כלום. לכן משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, ויהושע מיד מסרה לזקנים, וזקנים מסרו לנביאים. נביא מה הוא רואה? עתיד. זקן מה הוא מבין? אחורה. אומרת התורה, מי שמבין אחורה יותר טוב ממי שמבין קדימה. זקן יותר טוב מנביא. לכן, שאתם רוצים לדעת מה יהיה מחר, אל תלכו לדעת מה יהיה מחר. אחד זה כפירה, שתיים זה חוסר אמונה, שלוש זה עבודה זרה,
כל המיסטיקן, כל המיסטיקה והמזלות. ויום אחד באה מישהי ואמרה לי, אני לא יודעת למה לא הסתדרנו, הרב. אמרתי לה, מה קרה? אומרת, אני מזל סרטן, והוא מזל לי, וזה היה צריך להתאים לנו בול. אמרתי, אני אגיד לך את האמת, אם תמשיך עם מזלות, אתה תמציא שאת מזל נחס. באה לי פעם מישהי, אמרתי, לי קוראים אודליה, והוא קוראים לו שרון. משום הזה, וכתרונו ש95% רבותיי, לא הודליה, לא שרון, לא מזלות. בשביל להצליח בזיווג, בשביל להצליח בזוגיות, צריך מידות ומעשים טובים. ברגע שאדם יש לו מידות ומעשים טובים, דעו לכם, זה הדבר הכי חשוב בחיים. שואלים אותי לפעמים שאלות, מה אתה אומר, היא בשבילי? מה אתה רואה? לא רואה כלום, לא מכיר אותה. אתה מכיר אותה. אני בא לי הבת שלי לפני השידוכים, ואני אומר לה, אם תדעי שהוא קמצן, שלחי אותו בחזרה לאמא שלו. אם תראי שהוא עקשן, שלחי אותו בחזרה לאבא שלו. ואם תראי שהוא עצבני, תשאירי אותו לעצמו. אפשר לחיות עם זה? מה בא לי? מישהי אומרת לי, בעלי הביא לי 100 שקל, אמר לי, תביא לי קבלה מהמכולת. אמרתי לו, הייתי עושה לבעלך קבלת שבת. הגמרא חולקת בין קנאי לקנאי. אומרת הגמרא, גבר שלא מקנא לאשתו, סימן שהוא לא אוהב אותה. אבל אם הוא מקנא לה מדי, זה מסוכן. למה? בכל התורה צריך מינון. מותר לשתות, תראי, בקוראן, למוסלמים אסור לשתות יין. אסור לשתות שחר. היהודים מותר להם או אסור? מותר. רק מה היהודים אומרים? שאתה שותה שחר, יש דבר שנקרא מינון. למשל, לאישה, אומרת הגמרא בכתובות סמכי עמוד א', כוס אחת יפה לה. אישה שותה כוס אחת של יין, בתנאי שאם בעלה בלבד, סבבה. היא ובעלה לבד. אבל כוס שני, ניבולה. אומרת הגמרא, אישה כבר משתכרת, שותה יותר מדי, היא כבר תתחיל לנבל את הפה, תתחיל לדבר, זה כבר לא לעניין הדיבורים שלה. כוס שלישית, טובעת בפה. הכוונה, כוס שלישית היא כבר מבקשת מהצד השני, מעשים שהוא היה מבקש ממנה לפני. היא כבר מבקשת. כוס רביעית, אפילו חמור בשוק טובעת ואינה מקפדת. עושה מעשים של בהמות בלי חשבון. אז מה עושים בפסח? שאלה יפה. שאלה יפה היא שאלה. דלדו לכם, שהיא שאלה שאלה ששואל לבן איש חי. והבן איש חי אומר, שותה 4 קוצות, כוסות, מיץ ענבים. לא, היא לא רוצה מיץ ענבים. היא רוצה להשתה. היא תשתה מיץ ענבים. לא, אם היא מבוגרת והיא יודעת... אם אישה מבוגרת והיא יודעת שיש לה שליטה על עצמה. הרי כל עניין התורה זה סייגים, זה גבולות. אם אני לא שולט על עצמי, זאת אומרת, לצורך העניין, אם גבר יודע שיש לו בעיה, שהוא עכשיו הולך לאיזה מקום, והוא אוהב את אשתו, ויש לו עיניים גדולות, והוא יודע שאם הוא הולך לאיזה מקום מסוים, הוא יכול לפגום, לחשוב, לערער, לבגוד, ללכת, לנסות, לעשות, אל תלך. למה? כתוב, ידע אדם נפש בהמתו. בכל אדם יש את הבהמה שלו. לכל אישה, לכל גבר, יש את היצר שלו שהוא יודע, שם אני לא עומד בזה. יש לי בן אדם, לא מצחיק, יושב בצוהר 19 שנה, בעוד 4 שנים משתחרר. הוא אומר, אם הייתי שומע את השיעור שלך, הזה ששמעתי לפני, לא הייתי יושב בצוהר. הוא אומר, אני יש לי מחלה מסוימת של כעס ועצבים, במיוחד במשהו מסוים. הוא אומר, באותו יום שהמשהו מסוים הזה קרה לי, לא האמנתי, אני לא אלים. אני אדם עם, מאוד מאוד עם השכלה, מאוד מאוד מכובד. פשוט יש משהו שאני לא עומד בו. זה הנקודת, תדעו לכם, יש שיעור שאני מכין עכשיו, אני מקווה שאני אסיים אותו בשבוע הקרוב, יש שיעור שאני מכין שנקרא שדאי. מה זה שדאי? שדאי זה שין דלת ויוד, זה שומר דלתות ישראל. יש את זה על כל מזוזה, על כל קלף, בפנים שלה ולא בבפנים שלה. זאת אומרת, כשאתה מקפל את המזוזה, אז אתה רואה את השדאי, וזה סימן שזה עומד נכון מולך. דו לכם, לא בבית אחד ושניים, בבית, אולי 100 בתים שבאתי לבדוק מזוזות, היה שין דלת בלי יוד. ושנשאר שין דלת, שנינו יודעים מה זה. אבל רק שתדעו, אני מכין לכם שיעור מרבי נחמן, שהוא כותב שבכל אדם יש שין דלת יוד, וכשיוצא מנו היוד נשאר בו שין דלת. תראו,
אני לא אני כל כך כיף לשבת מולכם. אני ממש מרגיש שאנחנו מחוברים בשיעור הזה ומבינים אחד את השני. שאני רוצה אתכם דוגמה אחת קטנה, אני אוהב לדבר על דברים אקטואליים. אני מה שהיה לפני שנה או חודשיים זה כבר בשבילי היסטוריה. אני מדבר על מה שהיה היום אתמול. לפני שבוע, שבועיים רצח שוטר את אשתו מול הילדים. השוטר הזה עבר את כל המבדקים, את כל המבחנים, את כל הפסיכולוגים, פסיכיאטרים והפסיכופטים. הוא עבר את כל המבדקים לקבל רישיון לנשק. אבל יש לו, הייתה לו, כמו לכל אדם פה, נקודת תורפה. ושהנקודת תורפה הזו שלו ברחה לו, הוא עשה מעשה שוודאי לי שאיפה שהוא יושב עכשיו, הוא אוכל את עצמו, מצטער על הרגע שהוא נולד. כל אדם פה יש לו נקודת תורפה. לכל בן אדם, אם יוצא לו היוד, נשאר לו שין דלד. ואני רוצה להגיד לכם משהו, שאני אומר את זה באמת בצער גדול. אני יושב עם... אתמול הייתי בירושלים, במדרשיית בנות, ילדות בת 17. אתה רואה... אני דיברתי איתם בשיעור, דיברתי איתם אחרי השיעור. אתה רואה באיזה מצוקה הן נמצאות? איזה דברים הן מספרות? מה הן עוברות? מה הן חובות? ממש כואב לי הלב. אני... אין לי אחיות, אבל יש לי בנות. יש לי שלוש בנות. אני ממש ממש אומר לכם, באמת, כמעט לבכות, מה עוברות הילדות שלנו? מה עוברות הבנות שלנו? אני לא יודע, מישהי פה ממכם, שהיא כבר אימא או סבתא ילדים, היא חלמה שזה מה שהילדות שלנו יעברו. ילדה בת 15 מספרת לי שהיא כבר לפני חודשיים עשתה הפעלה שנייה. זה לא הגיוני. ילדה בת 16 אומרת לי שהיא כבר שנתיים שומרת בתוך תוכה מעשה שעשו בה דברים ש... דברים שאצלנו, איך שאומרים הראשונים, בראשונים מעטים, באחרונים רבים הם. דברים שאצלנו היה אחד למיליון, היום זה קורה אחד לשתיים. אם תיקח את כל דבר, כמות הגירושים, היה אחד ל-100 אלף. היום אחד לשתיים, שלוש. אם תיקח את הבגידות, זה היה גבר אחד לעשרה, היום זה כמעט כל גבר. אישה אחת לשתי מיליון נשים. היום זה, הסטטיסטיקה עלתה ברמה מטורפת. למה? כי ככל שאנחנו מתקדמים, ואנחנו בקדמה, ואנחנו נהיים יותר מפותחים, איך זה נקרא? סמארטפון? אני רוצה להגיד לכם שזה טיפשפון. זה עשה אותנו מטומטמים, אתה שואל היום ילדה, כמה זה 14 כפול 2, אז היא פותחת לך אייפון. אני בגן, גן חובה, אני ידעתי כמה זה 4 כפול 4, כי לא היה לנו את הדבר הזה, מקסימום היה לנו קאסיו. זוכרים את המחשבון הזה, הקאסיו הזה? זוכרים אותו? שהוא לא נשבר אף פעם, אפילו שהוא נפל לרצפה 30 פעם. הנה, בבקשה, את יש לך כל צדיקה. אבל זה באמת, כמה זה נכון. אפילו תראו את הנשים שיש פה היום. בוא, אתם יודעים, אני... היום קשה למצוא אישה נורמלית או גבר נורמלי. קשה למצוא איזו אישה היום שבאמת אתה אומר, וואלה, עם זאת אין לך לחיות עד 120. או גבר איתו אין לך לחיות עד 120. זה לא פשוט, פעם זה היה פשוט, אני מתחתנת, זה הראשון, זה האחרון, נגמר הסיפור, לא משנה מה יהיה. אני? הוא לא איתי. השתבח שם העולם. כבר לא איתנו, הוא איתנו, אבל הוא בבית החיים. ואני מחכה למשיח. השתבח שם העולם. סבתא, סבא שלי, זיכרונו לברכה, נפטר לפני 8 שנים בגיל 82. אחותו יוכבת. התחתנה בגיל 16 ברוסיה. הייתה מלחמה, ולקחו את בעלה שבוע אחרי לקרב. ואחרי חודש הודיעו לאחות של סבא שלי שהוא נהרג בקרב. אבל היא נשארה עם מתנה, נשארה עם בטן, ובאה ילדה. ילדה את הבת שלה, ובגיל 102 נפטרה לבית עולמה, שיש לה נכדים ונינים, אבל היה לה בעל אחד בחיים שבוע ימים. אז גם אני נשארתי עם בן אחד, וברוך השם תודה להם. באמת תודה להם כל יום. אחד מהדברים שעכשיו נכון לדרוש בשיעור הבא שלי, זה אין יוש בעולם כלל. היה אדם, קראו לו הרב הקדוש מברצלוני. הוא היה גר בברצלונה. אתם יודעים איך הוא נולד, אתם לא תאמינו. אבא שלו שהתחתן הביא שלושה ילדים. מי שראה את השיעור שלי עכשיו, בשידור חי, יצפה בשיעור הזה. אשתו נפטרה, ונפטרו הילדים שלו אחד אחרי השני.
האבא הזה לא התייאש, התחתן בפעם השנייה. נולדו לו עוד 3 ילדים. הילד אחד נפטר, השני נפטר, אשתו נפטרה, והשלישי נפטר. שוב נשאר בלי אישה ו3 ילדים פעם שנייה. הוא לא התייאש, הוא התחתן בפעם השלישית. אמיתי? תפתחו גוגל, תכתבו הרב מברצלוני, ותראו ביוגרפיה, איך הוא נולד, מי היה אבא שלו וכמה פעמים ניסה. בוויקיפדיה. הוא התחתן פעם שלישית, והשתבח שמו לעד, נולדו לו 3 ילדים. בתוך 4 שנים, אשתו ו3 ילדים נפטרו. בגיל 75, התחתן, אשתו התעברה והוא נפטר. ונולד מהלידה הזאת הרב הקדוש מברצלוני. מפה אתה למד שאם הוא היה מתייאש, לא היה נולד הקדוש הזה. איך הוא נולד? שהיה לו אבא שלא התייאש בעולם. וזה הדור שלנו. לפעמים אומרות לי נשים, אני לא מוצא את הזיווג שלי, אני לא מוצא את השידוך שלי, אני מתי יבוא. דו לכם, ככל שנתקרב יותר, וככל שנהיה קרובים יותר, ולמרות שזה לא יגיע, זה יבוא. למה? השאלה היא לא מתי התחתנתי. השאלה היא מי התחתנתי. השאלה לא כמה מהר אני אכנס מתחת לחופה, למרות שזה הכי בריא. יש גמרא במסכת פסחים. אומרת הגמרא, אבא שלא מחתן את ביתו מוקדם, הוא אבא שמרשיע עם ביתו. הוא עושה את הרשע. למה? ככל שהשנים עוברות ועוברות ועוברות ועוברות, היא בסוף תראה יותר, תחווה יותר, עוד טיפה, ועוד בררנית, ועוד טיפה, ועוד זה, ועוד זה, ועוד זה, עד שבסוף היא תגיד לעצמה, וואלה, היא לא תמצא את עצמה. אומר, אבל אבא חכם צריך לכוון את הבת שלו להתחתן מוקדם. למה? ללמד תמידות טובות, מוסר, ערכים, להיות אשת חיל. היום לצערי אישה מתחתנת, כן, אני אומר את זה בהלצה, אבל זה נכון, אישה מתחתנת, בשבוע הראשון מכינה לבעלה, השתבח שמולד, ביצת עין. בשבוע השני, ביצה מקושקשת. בשבוע השלישי, ביצה קשה. ביום הרביעי, חביתונת. בשבוע החמישי, חביתורטית. אחר כך, אחרי חודשיים, היא אומרת, יש לי משך משהו, שקשוקה. הוא מרגיש אותך, תעני מישהי, מילול של ביצים. זה כאילו, תרנגולת. כאילו, היא לא יודעת לעשות כל חוזה ביצים. אני, יש לי ילדה בת 17 בבית, עושה לי עוגות ומטעמים. ילדה בת 17, היום, הבת שלי בת 8 כפרה עליה. היא נפגעה ממני היום, אף פעם לא נפגעת ממני. היום היא נפגעה ממני. אמרתי לו, די, חיים, מה הבא אמרנו? היא הכניסה, היא מה עושה? היא לוקחת מלאווח, היא לוקחת את הגלגל הזה של הפיצה שחותכים איתו, של האיקאה הזה, הצהוב לבן הזה, היא לוקחת אותו ועושה ככה למלאווח, 1, 2, 3, 4, לוקחת 8 חתיכות של מלאווח, שמה שוקולד פסק זמן, נוטלה, ועושה קורסונים, עושה בתנור. ואני כזה אומר לו, חיים שלי הודעיה, כפרה עלייך ילדה בת 8, איך אני גאה בך? אין, אני מת עלייך, כפרה עלייך, אני מת עלייך. אם אני לא בדיאטה, אני אוכל את כל זה. הסתכלת, אמרת לי, אבא, ממה אתם מופתעים? אמרתי לה, מזה שילדה בת 8, דריך את מההופעה. פגעתם בי. אמרתי, למה? אני כבר מגיל 6 עושה את זה. אמרתי לה, באמא שלך. מה, אני לא יודע. היום ילדה, כשאתה מלמד בבית מוסר, ערכים, חום, אהבה, זה עולם אחר. היום ילדה בת 18, מה היא יודעת? חוץ מטיק טוק ופייסבוק ואינסטגרם ושם ירחם. מישהו אמר, יצאתי לדייט עם מישהי, בתמונה היא הייתה נראית שונה במציאות, שונה להגע, שם ירחם. הפכנו להיות אנשים וירטואליים, הפכנו להיות אנשים, הכל מהר. אבל מה שבא מהר הולך מהר, מה שבא בקלות הולך בקלות. מה שבא ככה קל הוא הכי מקולקל. לכן אני אומר לנשים, גברים, מי שרוצה באמת למצוא את עצמו, באמת ככה בעזרת השם לצאת מהשיעור הזה, אני באמת מצטער בפני המזמינות של הערב, שהם ביקשו ממני לדבר על העניין של זיווגים ושידוכים, ועל העניין של כמה חשוב זיווגו של האדם. ואיך מוצאים את זה, ובאמת הכנתי שיעור על זה. אני באמת... רוצים קצת מזה? יאללה. אני אספר לכם משהו, למה טוב להתחתן מוקדם. אומרת הגמרא, היה אדם בשם אביי. אביי.
איך כותבים אביי? א', ב', י', י'. למה הוא נקרא אביי? אומרת הגמרא, אביי אותיות, ראשי תיבות, אשר בך ירוחם יתום. הוא היה אחד שמרחם על כל היתומים, למה הוא גדל בלי אבא ואמא? אומרת הגמרא, אביי היה הולך ברחוב לכיוונה של עיר, ושהיה רואה ילד יתום, היה שמח. היה אומר לו, איך אני שמח שאתה יתום? אז הוא אומר לו, למה אתה שמח שאני יתום? הוא אומר, דע לך, אני מה זה שמח שאתה יתום? הוא אומר לו, למה? הוא אומר לו, גם אני גדלתי יתום. הוא אומר לו, מה שמחה בזה? הוא אומר, השמחה הכי גדולה בלהיות יתום, זו השמחה שאי אפשר לפגוע באבא ואמא. אתה מבין מה מלמדים ילדים בגיל קטן אצלנו הבן שלומד פה בנתניה, בתלמוד תורה. דעו לכם, אחד הדברים שלומדים בתורה, זה אבא ואמא זה שווה אלוקים. ואת זה לא מלמדים היום בשום מקום, לצערי. היום ילדים מזלזלים באבא ואמא, אין להם ערך מה זה אבא ואמא. אין להם ערך מה זה הורים, לצערי. אומרת הגמרא, אביי הפך להיות ראש ישיבה צעיר. ושאלו אותו, איך הגעת כל כך רחוק, חכם, משמח יתומים, מבורך, רחום, רחמן, צדיק, אביי, איך הגעת? אמר להם אביי, ומשום דבר אחד, אמרו לו, אבא שלך היה עשיר. הוא אומר, לא היה לי אבא. אמא שלך הייתה קומבינטורית, הייתה איזה, היה לה מישהו במשרד הבאיזה, לא, לא, לא הייתה לי אמא. אמרו לו, אז איך הגעת? הוא אומר, כי התחתנתי צעיר. הייתה לי אישה שהיא הגב שלי, היא השמחה שלי, היא הייתה הכוח שלי. הייתי בא הביתה, היה לי אוכל טעים. הייתי בא הביתה, היה לי עם מי לדבר, עם מי ליהנות, עם מי לשמוח, עם מי לשחק, עם מי הכל. זו הייתה אשתי. והיה מוסיף ואומר להם, אבל יש לי צער אחד גדול. אמרו לו, מה הצער? שאתה יתום? לא. שמה? אומר, שלא התחתנתי מוקדם יותר. היום כל הסרטים הכי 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 שולחים, זה סרטים על רומנטיקה, על... היום, איך אמרה לי פעם מישהי? אני לא יוצאת מהבית עד שאני לא מסיימת לראות את הכלה מאיסטנבול. היום זה נגמר כבר, אין את הכלה מאיסטנבול. היום הכלה הזאת איפה? היא כבר מתה, לא? אין כלה מאיסטנבול. יש כלה מאיסטנבול? לא. מה, זה פרוק הזה, לא? עם הפז'ו. כן. אה? היום כבר... אה, נגמר. מה? אנחנו גדל, אז אני לא יודע אם יש את זה היום, אני לא בקיא, אבל אני לפני 12 שנה שחזרתי בתשובה, לפני היה אביבה פלטינה, אני בתקופה שלי היה אנטונלה, פרנקו, נכון? טופה, כן, טופה, היום איפה? היום התלנובלה שלהם זה 40 אנשים במיטה אחת באח הגדול, השם ירחם. איפה אנחנו גדלנו? איפה ההורים שלנו גדלו? איפה הסבתות גדלו? ואיפה הילדים, הנכדים? מה יהיה עוד דור? אנחנו לכיוון תהום. וזה אני אומר, מי שרוצה לשמוח, מי שרוצה לחייך, בעזרת השם, יש לנו דרך אחת, וזה דרך התורה הקדושה שלנו, שהיא דרך שמגנה עלינו, מצלה, אגונה מגנה, אצולה מצלה, שבעזרת השם כל השיעור היום, כל מה שדיברנו פה היום, בעזרת השם יהיה לרפואת האמא, לרפואת האמא בעזרת השם. ושבעזרת השם, את האמא, איך היה השיעור? אם את מרוצה, אני הכי מרוצה. אני יכול לבקש לך משהו? תורידי את הסרט האדום מהיד. המנהג הוא מנהג גויים. הם לקחו אותו מאיתנו היהודים. אני אסביר לך איפה המקור לזה. בסדר, אני רוצה שתדעי. יודעת מה? נכון. קודם כל, מה השם שלך? איך? רקל בת קלרה. אני אגיד לך משהו. קודם כל, עם כל הכבוד, מי זה הילדים שלך פה? הבחור שפגש אותי? והבחורה עם האפור שאמרת לי מקודם? כן. אני רוצה, תסתכלי עליי שנייה אחת. קודם כל, את מבסוטית מהשיעור? מאוד. את שמחה בשיעור? מאוד. לא ידעתי שאת האמא. עכשיו, כולם פה לא מעניינים אותי. רק את. היה שיעור טוב? אני שמח. דבר שני, אני רוצה להגיד לך מהלב, כבן לאמא, כילד לאמא שלו, שבעזרת השם אני אזכה לראות אותך מאושרת בריאה עד 120. ושהשיעור הזה יתקיים בכולם פה. ושאם את שמחה בשיעור הזה, שימחת אותי ביותר. אני רוצה להגיד לך משהו אחד לפני שאני הולך. אני באמת הכנתי שיעור למה שביקשו ממני. הנה השיעור.
אבל שמחתי שדרשתי את זה, כי אני בטוח שמה שדרשתי עשה לך יותר שמחה מאשר הילדים שלך שמחים מה שרצו. וקצת נגעתי במה שהם רצו. אני רוצה להגיד לך משהו. אני אגיד לך אותו מהלב, כי אני... אם אני לא פועל מהלב, אני לא פועל בכלל. גם שאני כועס, גם שאני אומר משהו שהוא נשמע לפעמים קצת... הוא רק מהלב. אני אגיד לך משהו. כשאני מסתכל על נשים כמוך, אתן שישבות מולי המבוגרות פה, אני רוצה להאמין שיהיה עוד דור כזה. קשה להאמין שיהיה. עם איך שנראים הילדים היום, ועוד מה שמראים, ולאן שמכוונים, ועם מה שמוציאים מאיתנו, וההפך, מכניסים לנו יותר עמוק לראש בתודעה, שזה להיות כמה שיותר מלוכלך, מנובל, מסריח, בלי ערכים, בלי מוסר. אני רואה אותך ואני אומר, ריבונו של עולם, הייתכן שזה הדור באמת האחרון? כי כתוב בדור שיבוא משיח, נהיה דור שכולו חייב או כולו זכאי. לצערי, ואני אומר לצערי, יש אנשים טובים, אני מכיר הרבה, אבל הם נשארו מעט לעומת מה שנשאר בעולם. ואני אומר, אם אנשים כמוך לא יהיו איתנו, אנחנו בסוף נהיה באמת דור שכולו חייב. לכן אני באמת, באמת כבן לאמא, מבקש מהקדוש ברוך הוא, שזכות הרבים שאני נוסע יום-יום, 400-500 קילומטר ביום, אני מכאן לרמת השרון ולעוד מקום, בשביל לחזק, לשמח, לקרב עוד יהודים, שבעזרת השם הערב הזה יהיה לרפואתך. שבעזרת השם הילדים שלך יעריכו, אני מאמין ש... עדת איזה קעקוע יש לי על הגוף? אחד יש לי. עדת איזה קעקוע? יש לי פה על כל יד שמאל. כבד את אביך ואת אמך. קעקוע שהייתי חילוני, הייתי חילוני בן 22 בלוס אנג'לס, בלי הורים שלי כמה חודשים, הייתי בוכה לאמא שלי יום יום שאני לא יכול בלעדיה ובלי אבא שלי. ואמרתי כאיזה משהו שאני לא אשכח אותו אף פעם, הייתי בוכה. היה לי קשה שהייתי בלי הורים שלי, אז עשיתי קעקוע שאני לא אשכח שהיה לי קשה בלעדיהם. והורים שלי חיים, ואם הם חס שלום, אני לא יודע אם יהיה לי חיים בלי הורים שלי. אני מאמין שגם לילדים שלך לא יהיה בלי אמא כמוך. בזכות השיעור הזה, שתשארי איתנו עד 110. אמן. בסדר. קהל קדוש, התחזקנו? מי שרוצה להזמין שיעור, כמו שהזמינו פה, יכול להזמין דרך הצלה מילן שנמצא כאן ב-054-556-6028 או דרך אבי אברהם, 052-977-1033. מי שרוצה לקבל את השיעור הזה בעזרת השם כשייצא, אני מאמין בעזרת השם שהוא יצא מחר בערב בשידור בכורה, אחרי שיעבור עריכה מקצועית. אז מי שרוצה לקבל אותו, או תקצירים שיצאו ממנו, פלקטים, איפה נהיה, מתי נהיה, אני בקרוב בנתניה בשיעור גדול, אני באזור שלכם ממי שכאן ולא כאן, בכל הארץ, מצפון ועד דרום. מי שרוצה לקבל עדכונים, תן לך שיספר טלפון, ירשום אותו, יכניס אותו לזיכרון של המכשיר, ישלח הודעה, צרפו אותי שם ועיר, ויצרפו אתכם כבר עכשיו ל-050-63-222-63, אני אחזור, 050-63-222-63, צרפו אותי שם ועיר. קהל קדוש, התחזקנו? אני מודה לכם ששמעתם אותי והייתם. שני לצדיקה. תודה רבה. את מוכלת לי שלא... מוכלת לי. יאללה. בסדר? יאללה. השם ברך אותך אמא. ברוכה תהיה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.